הנה, די, אתה כמו חדש. וואו, אתה כמו חדש, שריטה קטנה, סך. וואלה, אתה ענק, אתה תראה מה זה, גם חובש, גם בשלן, גם סטלן, גם מולטי מיליונר. אודי, אודי, אני מבקש. לא, הוא בהלם, הוא לא יודע מה קורה איתו. איזה מזל שהכדור לא חדר, אה? אודי, די, כלום, רק שריטה קטנה, נו. היה לו נס, אני אומר לך.